חתן חלבי וחתן בשרי. לך עמי בו בחדריך, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם. כך אומר הנביא ישעיה, ומדבר על התקופה שלנו, תקופת טרום הגאולה. שואל רבינו עזר שמשון שלוש קושיות. קושיה ראשונה, חבי כמעט רגע עד יעבור זעם. מי אמר, מאיפה הוא אומר, יודע הנביא להגיד לנו שזה ייקח רק רגע, אולי זה ייקח הרבה זמן? שאלה ראשונה. שאלה שנייה, אדם שמדובר להציל את נפשו, צריך לבוא להציע לו חבי כמעט רגע, להתחבות לרגע, הרי הוא יעשה כל השלו, ייתן אדם בעד נפשו. שאלה שנייה. שאלה שלישית, הרי הגמרא אומרת במסכת תענית, שאדם לא יפרוש מן הציבור בשעת צרה, אלא ינהג כמו הלל, שאומר שאל תפרוש מן הציבור. אז למה אומר לנו הנביא עצה נוגדת את דברי, את דברי המשנה? חבי כמעט רגע, תתחבד, תברח, תתבודד. מסופר שהיה באחת העיירות עשיר מופלג, עושר אגדי. ביתו הגיע לפרקה, והוא חיפש חתן מיוחד. טובי השטחנים חיפשו בכל הישיבות את הבחור המיוחד הראוי לנדוניה, הראוי לבת כזאת ולנדוניה כזאת. דירת פאר, בנוסף דירה נוספת להשכרה, למעלה חתן יוכל לשבת על התורה ועל העבודה כל ימיו. חיפשו ומצאו בחור מיוחד במינו. ישב החותן עם החתן לפני השידוך, ראה, דיברו, החותן שם לב שהחתן, כמה שהוא גדול ברוח, הוא חלש בגוף, גופו צנום ורזה, הוא חלשלוש, עמל בתורה בכל כוחו, תורה מתשת כוחו של אדם. הלך הגביר והתייעץ עם רופא העיירה. יעץ הרופא, הוא בדק את החתן ואמר שבשביל לחתן הזה ספציפית, כדאי שיוכל שלוש ארוחות בשריות מדי יום, ארוחות דשנות. ככה יהיה לו כוח, יהיה לו את החלבונים ואת הכוחות ואת האנרגיה הראויה לעמול בכל ימיו בתורה. החתן אמר שהוא מוכן, אם הוא אוכל בשרי שלוש ארוחות ביום, בוקר, צהריים וערב, הוא לא רוצה שחס וחלילה יעלה על שולחנו חלבי, שחס וחלילה לא יגיע לאיסור של בשר בחלב, לכן הוא מבקש להחמיר על עצמו, שיהיה לו שולחן אך ורק למוצרי לאכול לאכילת הבשר. ישב החתן בשולחנו המיוחד, העמיד לו הגביר שף מיוחד שהכין לו מאכלי גורמה משובחים ביותר, בשרים יוקרתיים, בוקר, צהריים וערב ארוחות שמנות ומדושנות. כך ישב החתן ועמל בתורה. עברה שנה והגיע זמנה של הבת השנייה של העשיר, גם היא הגיעה לפרקה. השמועה כבר עשתה כנפיים, שמעו כבר איך שהחותן העשיר מפנק את החתן שלו עם ארוחות ושף מיוחד, והאיכות והמחיר של החתן החדש עלה. חיפשו חתן עוד יותר עוד יותר, הגיעו השטחנים מכל רחבי תבל עם הצעות מיוחדות, והעשיר ככה בורר בקפידה את החתן המיוחד הראוי לביתו. חיפשו, ובסוף מצאו בחור מיוחד, אלם חמודות. רצו לגמור את השידוך, ביקש החתן, שהוא רוצה להסתודד כמה מילים, עם השבר, עם חותנו. נכנסו לחדר, סיפר לו החתן, יהיה מופלג בתורה וביראת שמיים טהורה. אמר לו, כיוון משום איזשהו מעשה שהיה, קיבלתי על עצמי הנהגה, שאני לא אוכל באמצע השבוע בשרי כלל וכלל לא. אי לכך, שמעתי את שמו של חתנך שאוכל שלוש ארוחות בשריות מדי יום. אני לא יכול לאכול יותר מכך. אני מקפיד, כיוון שאני נוהג לאכול רק חלבי, אני מקפיד של השולחן שלי בכלל לא יעלה בשרי, לא בשרי ולא כלים שיאכלו בהם בשר. אי לכך, אני מצטער להגיד לך, אני לא מתאים לבית שלך. צחק החתן העשיר, אמר, הנה יש לי הזדמנות להראות את רוב עושרו וגודל ורוב תפארתו. אל דאגה, חתני היקר, אני אעמיד לרשותך שולחן מיוחד,
חלבי בלבד. אמר ועשה, נגמרה שידוך למזל טוב. כל העירה התכוננה לחתונה הגדולה, החתונה של העשיר המופלג. ובינתיים הרחיבו, הזמינו פועלים, הרחיבו את חדר האוכל של העשיר. העמידו שם צד אחד שולחן בשרי, בתווך, באמצע שולחן פרווה ולפור העשיר ומשפחתו, ובצד שולחן חלבי. כמו כן, עשו שלושה מטבחים, אחד חלבי, אחד בשרי, ועוד אחד פרווה למשפחה. שף בשרי לחתן הראשון, שף חלבי לחתן השני, וככה התחרו ביניהם החתנים, כל אחד להפיק מנות יוקרה, מנות גורמי עשירות, זה חלביות לחתן השני, ובשריות לחתן הראשון. כך עברו להם שנים, שישבו להם שני החתנים על התורה ועל העבודה, מתוך עושר וגדולה, בשולחן אחד. ישבו על שולחנם, זה על שולחנו הבשרי, וזה על שולחנו החלבי. חלפו שנים, גלגל הוא חוזר בעולם, התגלגל מצבו של העשיר, התחיל להיות קשיים פתאום בעסקים שלו, קשיים שהלכו והחמירו, לאט לאט התחילו לצמצם במטבח את ההוצאות, קטינו במקום בשר בקר, בשר עוף, במקום גבינה צהובה, גבינה רזה, לאט לאט זה הלך, המצב הלך והחמיר והחמיר, עד שנאלצו לפטר את המלצרים, לשלח אותם. לאט לאט המצב החמיר עוד יותר ועוד יותר, המקרר התרוקן והתרוקן, והבית הלך, המזווה הלך והתרוקן לאט לאט, עד ששניהם אכלו לחם, צער ומים, לחץ. כל אחד ואחד בשולחנו. הם ישבו בודדים בשולחן שלהם, זה בשולחן, בשולחן זה, וזה בשולחן, בשולחן האחר. הם ישבו ככה בודדים, אכלו את הלחם והמלח עם המים, כל אחד בלבו. עד שיום אחד ניגש החתן הבשרי לחתן החלבי ואמר לו, אחי וראי, אנשים אחים אנחנו, למה אתה לבד יושב בצרתך בשולחנך החלבי, ואני לבד בצרתי יושב עם עצמי בשולחן הבשרי? בוא נתחבר יחד לשולחן אחד, נשב ביחד, נתחזק אחד עם השני, נחזק אחד עם השני. צפו שני החתנים לשולחנו של כל המשפחה, ישבו כולם ביחד, באהבת רעים, חיזקו והתחזקו יחד, וכך הם צלחו בהצלחה ובהתחזקות את התקופות הקשות. ראש השנה תשפ"א, ראש השנה, יום ראות, יום תרועה יהיה לכם, אמרו הצדיקים, יום ראות, כולם מתחברים ביחד, ככה נוהג עם ישראל בכל דורותיו. החסידים להתקבץ עם רבותיהם במקום אחד, בישיבות, בכל בתי הכנסיות, מתפללים מניינים גדולים, ברוב עם הדרת מלך, ראש השנה תשפ"א, היה שונה מכל השנים שעברו. ישבו להם המוני המוני יהודים ברוב רובם של הקהילות, בבדידות, במניינים קטנים, קפסולות, כל אחד ואחד לפי משהו דילי, כל הנפרד מחברו, משובח מחברו. אבל עברנו שנה קשה. שנה עם המון המון צרות. צרות שלא חלפו על אף אחד, כמו אסון מירון, שלא הפריד בין רבדי עם ישראל, לא הבדיל בין אף אחד, מכל הרבדים, מכל העדות, מכל החוגים, כולם נפגעו, רחמנא ליצלן. חשנו על עצמנו כאב גדול. אורו לנו גדולי ישראל, העצה להתנצל מכל הקריסות האלה, מכל האסונות האלה, זה להתחבר יחד, באהבת רעים, באהבת חברים, איש את רעהו יעזור. אולי אנחנו לא שמים לב שנשארנו רק עם הלחם צר ומים לחץ, כל אחד עם הלחם צר שלו, עם המים לחץ שלו, כל אחד עם קשייו, מי בפרנסה, מי בילדים, מי בצרה, בבריאות, בריאות הגוף, בריאות הנפש, כל כך הרבה יהודים כאובים. אבא, נתחבר, נבין, שם זה המצב שלנו, הלך המצב ומים לחץ, בוא נאכל את זה ביחד. בוא נתחבר אחד לשני, בוא נאהב אחד לשני, בוא נחשוב אחד לשני, נשתף בצרות שלנו, נשתתף בצרות של השני, נתפלל זה על זה. ככה, כעצת הזרע שמשון, שהוא מתרץ בתירוץ אחד את שלושת הקושיות, מתרץ רבינו הזרע שמשון, חווי כמעט רגע, גם אם אתה נאלץ לחוות, להתחוות, רק רגע, תחשוב, תחכה שזה ייגמר כרגע, תחכה שזה מהר מאוד ייגמר, וגם כשם, באותו רגע שאתה נאלץ לחוות, שאתה נאלץ להיפרד, תחשוב על השני, תחשוב על עם ישראל, תתפלל על גאולת עם ישראל, על ישועת עם ישראל, או אז במהרה, נסב כולנו לשולחן אחד,
שולחנו על הסעודה הגדולה עם שור הבר והלוויתן, סעודתו של מלך המשיח במהרה בימינו, אמן כן יהי רצון.